שלום, אני מיטל מוסקוביץ', והיום אני אראיין את ליטל כהן. שלום. גילוי נאות, אני וליטל שתינו נמצאות ברילוקיישן, אבל אנחנו לא מכירות אחת את השנייה, ולכן השיחה הזאת, בואי ליטל, נראה לאן היא תיקח אותנו. נעים מאוד, מיטל. נעים נעים מאוד מאוד. לגמרי. אני נמצאת בבולגריה, ברילוקיישן מטעם העבודה של בעלי. מי שהביא אותי לכאן זה החברה המשותפת שלנו, רעות. המהממת שנמצאת בתאילנד, שבמקרה את גם מתארחת שם עכשיו אצלה. אז ככה אני אשמח, ליטל, תספרי לנו קצת על עצמך. נכון, אז קודם כל באמת יש לנו חברה מהממת שגם רואיינה, נכון? ראיינה אותך או היא רואיינה. ראיינה אותי, היא ראיינה והיא ראיינה אותי, ואז אני אמרתי לה, תקשיבי, כאילו אני מציעה לכמה אנשים, ולא כל אחד רוצה להיחשף, ואמרתי, תקשיבי, יש לי מישהי בול בשבילך, עם סיפור מרתק, ואמרתי, את יודעת מה, אני גם רוצה לבוא נקי, כאילו עם ליטל, לא מכירות, ופשוט להכיר תוך כדי השידור. מהמם. אז אני, השם השני שלי זה להיחשף. קודם כל, זה אמה, תראי, יש לי פה מיקרופון על און. וואו, אז ואני לא זמרת, אין יותר להיחשף מזה. אני גרה בקליפורניה, בסיליקון וואלי, עמק הסיליקון. רוב האנשים, שזה רילוקיישן שני שלי בעצם, גרתי גם בטיוואן לפני, ועכשיו אני בתאילנד. החלטנו להגיע לחודשיים בשביל ליצור עוד איזה פרק מעניין בספר החיים שלנו, ככה שלא כל הפרקים יראו אותו דבר. אז, והסיבה לרילוקיישן הייתה הסיבה לארצות הברית הייתה כי קצת מיצינו אחרי כמה שנים טובות, חוויה מדהימה בטיוואן החלטנו לעבור לארצות הברית, בעלי יש לו אזרחות אמריקאית, הגענו להרפתקה, בלי עבודה, בלי שום דבר, שני וואו, אנשים, לפני שהיו ילדים, עכשיו יש לי שלושה, וזהו, וניסינו, אמרנו הבדיחה הקלאסית, בוא נעבור לשנה שנתיים, נכון? ומאז עברו לגמרי. 12, מכירה אותה? ננסה, שנת ניסיון, ניתן צ'אנס. הרפתקה. שנה נשאר 12, בת 15, כזה, כן. לגמרי, אני מה זה מבינה אותך. אבל רגע, קחי אותנו רגע לרילוקיישן הראשון, לטיוואן. וואו, זה לעבור לקצה שני של העולם. מה גרם שם? כאילו, איך הגעתם לשם? אז בוא נתחיל מזה שלא ידעתי איפה זה טיוואן בכלל. לא ידעתי, אמרתי טיוואן, אוקיי, טוב, כאילו, איפה זה? בסדר, בואו נפתח מפה, נבין. גם במפה לא כל כך הבנתי. אבל יאללה, הבנתי משהו להציל, סין נשמע לי מגניב. אני יכולה להגיד לך שהכרנו 4 חודשים לפני, בעלי ואני, ממש יצרנו זוג חדש, ובגלל שאני, היה לי חשוב, די מימנתי את התארים של עצמי, ולא באמת, כשכולם יצאו לטיול אחרי צבא ואחרי זה, אני אמרתי, אני שמה את הכסף בלימודים, יהיה לי זמן לטייל. ידעתי שזה או זה או זה, וכשהוא הגיע, הוא קיבל הצעה בעצם מאוד מהר, אחרי שהכרנו, לעבור לטיוואן ולנהל שם את המחירות. Mm. ובאיזושהי חברה טיוואנית, ואמרתי, הנה הטיול אחרי צבא שלי. הנה, הוא קיבלתי וואו. טיול אחרי צבא, והוא אמר לי, את בת רוצה כמה היית? לעבור? מה? בת כמה היית? הייתי בת 25, משהו כזה, 26, וואו, בדיוק איזה סיום תואר, אומץ. ממש אומץ, אבל כאילו אומץ זה שם שני, בוא נקפוץ למים, יהיה קר, נטבע קצת, בסדר, יאללה, נקום, כאילו מקסימום נצא רטובים מקסימום נצליח. בדיוק, כאילו, יאללה, מגניב, כזה, ואמרתי, הנה הטיול אחרי צבא, הנה, קיבלתי אותו. וממש עשינו הסכם שאם באמת אנחנו עוברים לשם ולא מסתדר, אני פשוט לוקחת את הפקלאות הקטנות שהיו לי אז וחוזרת הביתה, מקסימום. וזהו, הייתה חוויה מדהימה. אז הוא הייתה לו עבודה, אני אחרי מעט מאוד זמן כבר מצאתי עבודה בתור מורה לאנגלית, וואו, כי יודעת, יש שם קשיים של שפה גם באזור כזה, שהוא לא עוד. כל כך דובר אנגלית, או שאני המקום טועה. לא דובר אנגלית. לא המקום לא דובר. דובר אנגלית, וגם אני לא דיברתי אנגלית יותר מדי. והיית מבטא לא... מורה, זאת אומרת מהמקום שאת לא דוברת אנגלית, לימדת אנגלית. מדהים. לימדתי אנגלית כי הם רצו פרצוף זר. אם את מקבלת וואו. פרצוף זר לבית הספר, בית הספר מקבל יותר כסף. אז אמרתי להם, תקשיבו, האנגלית בסדר, אבל יש לי פרצוף זר, אתם רוצים לקחת אותי? וזה היה כאילו, טוב, וואו. את לא מורה לאנגלית, נשלם לך חצי. אמרתי, אין בעיה, קחו אותי. ובאמת, הפכתי אז להיות כמה אחת המורות שנים הגדולות שלהם. בטיוואן? בטיוואן כמעט 3 שנים, משהו כזה, כן? וואו. 3 שנים, קצת ואז יותר. מה קורה אחרי 3 שנים שאת מורה לאנגלית, שאת לא יודעת, שאת בעצמך לומדת אנגלית ולהתאקלם במדינה זרה עם תרבות זרה, מה קורה אז, אז? אז אני יכולה להגיד לך ששם הרגשתי מאוד מהר בבית. דווקא בטיוואן, הקבלה של הזרים,
הם מחבקים אותם, אוהבים אותם, הפשטות, פשוט היה מדהים להיות במקום הזה. אחד הדברים הכי טובים, ופה אני ממליצה לאנשים, אגב, יש ארגון עולמי שקוראים לו Toast Masters, כמו Make a Toast, שבעצם מלמדים public speaking ו-leadership skills, אוקיי? ויש, זה ממש, זה גוף עולמי, ולרוב הוא מתנהל באנגלית, לא משנה באיזו מדינה את מגיעה. וואי, מדהים. כן, אז התחלתי אותו בטיואן, ובסיליקון וואלי בארצות הברית, איפה שאני גרה, יש 70 קלאבים כאלה, על אזור מאוד מאוד קטן. וכמו שאני עם כל יאללה בוא נלך, ניכנס נלמד פאבליק ספיקינג, והתחילו שם תחרויות. מהון להון נכנסתי לתחרויות של נאום בציבור, ובשלב מסוים לקחתי אליפות טיואן בפאבליק ספיקינג, גם זה איפשהו נכנס לתוך הרזומה שלי, שזה כאילו בכלל, כאילו הכל אני מרגישה כמו בדיחה מתגלגלת. אבל עם הדבר הזה, עם האליפות מדינה הזאת, עברתי לארצות הברית, מה שלימים גיליתי שהייתה אחת המתנות הכי טובות שיכולתי לעבור איך זה איתם. קרה? זאת אומרת, ניסימי לנו ככה נקודה, זאת אומרת, איך עושים את המעבר מטיואן לארצות הברית? איך זה קורה? אז בעצם אמיר בעלי אמר לי, נמאס לי לנהל טיואנים, ממש שיחה כזאת, תחליטי או ישראל או ארצות הברית, יש לו אזרחות אמריקאית, הוא גדל בארצות הברית, ואז אמרתי, טוב, אם אני חוזרת לישראל, אמא שלי לא נותנת לי לצאת, זה היה דבר אחד, אם אני כבר חוזרת חזרה הביתה, אני לא יוצאת. הדבר השני, אמרתי, אני לא מכירה את ארצות הברית, בוא ננסה שנה, מה יקרה? אותו תקליט. אותו תקליט בדיוק, בוא ננסה, ונראה. ואז עברנו, והיה... נגיד השנה ניסיון הזה, כמה זה מסכם לנו? בטוטל אני 15 שנה מחוץ לישראל כבר. אבל נגיד בטיואן 3 שנים ועוד 12 שנים בארצות הברית, וואו. נכון, נכון. זה השנה ניסיון. אז זו השנה ניסיון שלי, בדיוק השנה ניסיון, ואני יכולה להגיד לך שבשנה הראשונה אני התחרטתי שעברתי, ואני לא אמרתי לו, ואני רוצה לדבר פה טיפה רגע על דיכאון מעבר. אני חושבת שזה... מאוד. לפעמים חושבים שהכל ורוד והכל נוצץ, אבל זה בעצם אותם אתגרים שיש לנו בארץ, רק תוסיפי תרבות זרה, אנשים, ליצור חברויות, אז בואי תשתפי אותנו באמת מה קורה שם בבדידות הזו. אז אני בן אדם של אנשים, אני אוהבת אנשים, כשקשה לי אני הולכת לאנשים, אני לא מתבודדת, אני צריכה את ההתבודדויות שלי, אבל אנשים זה דבר שמרפא אותי, אם זו סביבה טובה. ואני אומרת, איך יכול להיות אחרי כמה זמן שממש אני זוכרת שאני מוצאת את עצמי בחג, ואין לי מי לעשות, אין לנו עם מי לעשות. זה כל כך קשוח שאני יכולה להגיד לך שבטיואן, כל פעם שאמיר היה טס לאנשהו, אין מצב שזו משפחה ישראלית לא הזמינה אותי אליה לשישי לעשות ביחד, ופתאום פה אני מבינה שאני לא מעניינת אף אחד. יש איזה שלב שאת אומרת איך במקום אחד, נגיד בישראל, אני יכולה להיות כל כך משמעותית, ובמקום אחר אני כלום. יקרה לי מה, את יודעת, נכנסתי להיריון. למרות שהבועה, כאילו המיתוס שאנחנו תופסים על ארצות הברית שיש שם המון ישראלים והקהילה היא מאוד מאוד גדולה, זאת אומרת זה מאוד מוזר שאת אומרת שהרגשת לבד. דווקא בגלל זה. כי אנשים אין להם את הרעב, לפעמים במקום גדול. אני יכולה להגיד לך שאנחנו בסביבות 100,000 ישראלים, בסדר? זה ראשון לציון. זה לא מעט. זה מלא, זה ענק. זה ענק. והגעתי בלי ילדים למקום שאו שאת סטודנטית, ואז את נמצאת במרחב הסטודנטיאלי, או שיש לך משפחה. ואני לא היינו סטודנטים, ולא הייתה לי עדיין משפחה משלי, ילדים, וזה היה מקום מאוד בודד להיות בו אז. מאוד מאוד, ממש השאלה הראשונה הייתה, יש לך ילדים? או כמה ילדים יש לך? ואין לי, עדיין לא. את לא מעניינת. את לא מעניינת. אני חוויתי חוסר רלוונטיות טוטלית, ואני זוכרת שישבתי ממש בפינת חדר, כמו איזה סצנה מאיזה סרט, ובכיתי את חיי, ואמרתי, איך יכול להיות שאני מדברת על סנאים על העץ? אין לי חברים, אני בודדה, אני לבד. ואת אומרת שאת בן אדם של אנשים, שזה כאילו, וואו, איזה קושי, אתגר. איך צלחת אותו? אז קודם כל, היום אני יכולה להגיד שיש הרבה קבוצות, גם בוואטסאפ וגם בפייסבוק, של תחומי עניין דומים. אז אנשים היום באמת יכולים להשתמש בקבוצות שלי, לא היו אותם אז. זה דבר אחד. 2, ללכת באמת לחוגים, למפגשים, כל מיני נטוורקינג איבנט, שמדברים אליכם.
זה משהו שמאוד מאוד עזר לי, שאני כבר הלכתי לאירועים שיש בהם משהו שמעניין אותי, כמו למשל הטוסטמאסטרס. את מוצאת אנשים שדומים לך באיזשהו תחום, ואז אפשר להתחבר. הדבר השני זה להיות פתוחים, לא רק לישראלים, ואני מתה על הקהילה הישראלית, קהילה הישראלית זה משהו, אני עובדת איתם המון, הם החמצן שלי כשאני רוצה להירגע, ועדיין להיפתח, אתם במקום חדש, הוא מביא איתו כל כך הרבה קסם, כל כך הרבה הזדמנויות אנשים, כל גם, כך מלא הרבה הזדמנויות. סיפורים. מלא הזדמנויות, אני תמיד מלא אומרת שאתה סיפורים. מאוד עמוק בבדידות שלך, ובהישרדות הזאת אתה לא רואה את ההזדמנויות, כי הן נמצאות שם כל הזמן. כל אז את הזמן. אומרת שבמקום של קושי של... שבזמנך שעברת לא היה קבוצות וואטסאפ, ובטח מעט קבוצות פייסבוק, אני בטוחה שזה היה בטח התחלה. אז איך עשית את זה? חוץ אני יכולה להגיד לך שעכשיו אני חווה בדיוק אותו דבר. עכשיו אני בתאילנד. בסדר? אני הולכת להיות פה חודשיים. חודשיים זה הרבה זמן. אנחנו הולכים להיות, אנחנו במקום אחד בקופנגן בתאילנד. ואני חווה שרידים כאלו שחוויתי אותם בפעמיים האחרונות. לא, אז אני מה אומרת, עוזר הנה לך? אני מזהה. הנה אני מזהה. אז קודם כל אני מזהה שרגע עובר עליי משהו. אני מזהה שאני שנייה מחזיקה כזה כדור אנרגיה שלא נוח לי איתו. אז דבר ראשון, קודם כל נרשמתי לחדר כושר, הייתי שנייה בחדר כושר, העוגנים. הוצאתי על הטריידמי רגע, אמרתי, אני רוצה רגע להוציא את הכל, ככה, מה שנקרא לשפוך אותו החוצה. עם הספורט אני רגע רוצה לשפוך החוצה את מה שאני מרגישה. לא להתעלם, לא להדחיק. הדחקה בסוף, אתה, זה כמו איזה חור שחור שמגיע מאחוריך ופשוט בולע אותך. אז מה שנקרא, I declare a breakdown. קודם כל אני מגדירה, רגע אני חווה breakdown. ברקדאון לא חייב להיות דרמטי, לא חייב להיות לשבת על הרצפה ולבכות, לגזור את החולצה. ברקדאון יכול להיות רגע שאני לא מוצאת את עצמי, שאני שנייה לא מבינה מה קרה לי, שאולי אני כבר יותר מדי עם הילדים והבעל. גם זה יכול להיות פתאום בתחילת רילוקיישן את לגמרי. חווה אותם בכמויות, משגרה של מלאה בהמון דברים, פתאום את לא פוגשת אני האינדיבידואל שלך במקומות שאת רוצה. אז רגע, שנייה אני מגדירה שזה מה שקורה לי עכשיו. הדבר הבא זה באמת ללכת לחפש בשבילי כל מיני פעילויות. הנה היום אני הולכת לאיזה מפגש שחוגג את היום הארוך בשנה. להגיד לך שאני יודעת מה יש שם? אין לי מושג. אני יצר יודעת שיש נשים ההרפתקנות, ישראליות. מדהים. מה אני יודעת מה יש שם? אז אחת המטרה שלה זה באמת להאיר את זה שזה היום האחרון בשנה. המטרה שלי היא להיפתח לאנשים ונשים שיכול להיות שיהיה לי מכנה משותף איתם ויהיה לי כיף ונזמין אחת השנייה לקפה ביום אחר. אני הולכת בשביל הפוסיביליטי, בשביל האפשרות שמשהו יקרה. אז כן לחפש את המקומות בשביל האפשרות שאולי תקרה, וכמו שאמרת, הדברים כל הזמן קיימים. עכשיו אני רק רוצה לגלות אותם. כל הזמן היו פה מפגשים בתאילנד, נכון? כל הזמן לגמרי. היו פה חוגים, כל הזמן עמד פה חדר הכושר. הדברים כל הזמן קורים. עכשיו, כמה אני מרגישה בטוח, כי לפעמים זה מרגיש לא בטוח. לא כיף, לא שמח, זה לא לצאת מרתק. מאזור הנוחות, את יודעת, זה להיחשף, זה לא פשוט להרבה אנשים. לא, אבל את צריכה להגיד לעצמך, אני מרגישה ביישנות. בטוח. אני מרגישה, אני מתביישת וקשה לי ורע לי ואני לא יודעת מה אני עושה ואת מי אני אפגוש ואני באה לבד והם כולם בחבורה, אבל זה בטוח. אני לא במצב מסוכן, אני לא מול אריה. אני state of מקסימום, mind. כן, אני במצב מדהים. בטוח, מקסימום הרגשתי לא נעים, הלבד יתחדד עוד קצת, אני אעבור את זה כמו גל, עדיין לא יקרה לי כלום, אני לא אמות, ויהיה בסדר, והגל הזה יעבור. אז כל זה מדהים הדברים, התפיסה שלך, כי את אומרת בעצם, כמו שהיה לך בטיואן, מה יהיה, מה יקרה, מקסימום לא הצליח, אני חוזרת למקום שלי, כאילו, אני חוזרת למוכר ולבטוח. זאת אומרת, זה נותן נכון. המון המון מוטיבציה ואומץ באמת לעשות את הצעד הזה. נכון מיטל. גם יש לנו את העוגנים של עצמנו. אני כל הזמן אומרת לעצמי, מה יש לי שתומך בי בסיטואציה החדשה? אז אני יודעת שאני חברותית, ואני יודעת שאנשים יחסית נדלקים עליי מהר, ואני יודעת שיש לי יכולת ורבלית מאוד גבוהה, עכשיו גם באנגלית, אחרי שהתאמנתי על הילדים בבית ספר בטיואן, גם זה. אז אני מביאה, זאת אומרת, גם את זה אני שומעת המון, שברגע שעלית על מטוס, אתה משאיר את כל האיכויות שלך בישראל, או במדינה הקודמת, ואתה כאילו עולה עירום ועריה, ואני אומרת לא, כל הדבר להפך. הזה אתה מביא איתך, אתה ויכול גם להיות שזה מה שכבר שכחנו, אנחנו פתאום מסירות את האבק, פתאום מגלות את זה מחדש, את הכוחות האלה. היהלומים. וזה צריך להבין, כי בארץ יש לנו תמיד את המוכר והידוע, אנחנו הרבה פעמים באזור הנוחות ולא זזים משם, ופתאום מאלצים אותנו דרך המעבר הזה להסיר את האבק הזה ולהבין, וואי רגע, באמת להיזכר באיזה יכולות וכוחות היו לי שם בסיטואציות אחרות.
אז אני מאוד נכון. מזדהה איתך בנושא הזה, זה באמת מביא איתו המון אתגרים. ותספרי לי קצת איך ילדים מסתדרים, שנולדים לתוך רילוקיישן, איך זה עובד? אז הילדים שלי הם מאוד ישראלים ומאוד אמריקאים. קודם כל, הם נולדו בארצות הברית, שלושתם. יש לי בן 12, שלושה בנים, 12, 9 ו7. כולם נולדו בארצות הברית, אבל הישראליות כל כך חשובה לי. אז איך? התחיל תספרי באמת... לי, כי אני יכולה כן. להגיד לך שאני פוגשת כאן ישראלים שהם המון שנים ברילוקיישן, והדבר שהבן שלי אמר לי, הוא אומר לי, אמא, הם מדברים עברית, אבל הם לא ישראלים, אז תספרי לי איך את עושה את זה. דיקטטורה. אוקיי, מה זה ממש, אומר? ממש אבל, זה כאילו... אז יש פה בית ספר לעברית, אצלנו, הם לא הולכים לבית ספר פרטי בעברית, הם הולכים פעם בשבוע לבית ספר שקוראים לו בית ספר בגד כפת, מדהים, מורים מדהימים, באמת, מקסימים חבל על הזמן, שפעם בשבוע את הולכת ואת לומדת עברית לפי התכנים בישראל של משרד החינוך. אז זה לא משהו שכיף לרכוש שפה נוספת כשהשפה הראשונה שלך היא אנגלית, אבל זה משהו שאני ממש לא מוותרת להם, זאת אומרת אין פה משא ומתן, אין דבר כזה. אז מדברים מבחינתי, בעברית או באנגלית בבית? אני מדברת איתם בעברית, בעלי מדבר איתם יותר באנגלית, כי פשוט אוקיי. יותר קל את להם לא לנהל את זה מוותרת ככה. על העברית. אני לא מוותרת על העברית. הם עונים לי באנגלית המון פעמים, וזה בסדר, שם אני לא עד כדי כך לזה, אבל אני חושבת שמה שמחבר את יהדות העולם זה העברית. זה, לגמרי. מה עוד יש לנו משותף? כאילו, אני חושבת שהשפה לא משנה איפה נהיה, ואם אני לא אעביר את זה לדור הבא, שהוא דור לגמרי. אמריקאי, אז זה ילך, ואני לא מוכנה להיות במקום שזה הולך. זאת אומרת, לא בבית ספרי. אז אני בקנאות שומרת לא רק על העברית, אלא גם על הישראליות שלהם. אז הם הולכים אז יש צופים, שהילדים שלי כרגע לא בצופים, כי אמרנו או צופים או בגד כפת, ואמרתי בגד כפת אני לא מוותרת. אבל יש צופים ויש מלא, בגלל שאנחנו 100,000 איש, הקהילה מפוצצת באירועים, במפגשים, חגים. את שבעה מרוב שיש דברים, והם כל הזמן פעילים. החברות שלי, חברות ישראליות, אז גם הילדים שלהם כל הזמן, את מרגישה את הישראליות. חגים זה משהו שחשוב לי לשמור אותו, שישי בערב, זה כל הזמן מתחדד. המקום הזה, מה שקורה בישראל עכשיו, הילדים שלי יודעים מה קורה. זאת אומרת, הם רואים אותי גם בוכה לפעמים אם צריך, הכל שמה. אני יודעת שאם אני לא אדאג לזה, זה פשוט לא יהיה. לכן בגלל שזה חשוב לי, זה הפך להיות חשוב להם. גם זה השמות אגב של... נקודה מאוד חשובה מה שאת אומרת, כי אנחנו הופכים להיות דוגמה אישית. זאת אומרת, הרבה דברים התאקלמות ברילוקיישן, היא באה מהמקום שלנו לעבוד דוגמה אישית. זאת אומרת, אם אני אראה שקשה לי וחרה לי ואני לא מכירה זה מה שהילדים סופגים וקשה להם יהיה מאוד להתאקלם. ולכן מה נכון. שאת אומרת כאן, שבאמת הדוגמה האישית שאת נותנת להם, שאת לא מוותרת, שאת כן דואגת שיהיה להם סביבה ישראלית ולדבר את העברית ולחגוג את החגים, זה כל כך חשוב לתת להם את העוגן הזה ואת בול. הזהות, כי את יודעת שאנחנו נמצאים בארץ זרה, הזהות קצת הולכת יכול ללכת. לאיבוד. נכון, אנחנו בין הכיסאות, כי אני לא מרגישה כבר, כשאני מגיעה לישראל, אני לא מרגישה ישראלית של ישראל כבר, אני מרגישה את ההבדל, ואני גם לא, אני מרגישה כמו אורחת מאוד, מה שנקרא, ברוכה בבואה, למרות שאני אזרחית אמריקאית, ואני בכיסא הזה, הבין לבין הזה, שזה כיסא מוזר שאני חושבת רק הרילוקיישנרים, כמונו, נכון. מבינים אותו. איך זה להיות לא ממש זו ולא ממש שם. אתה בכיסא ביניים של עצמך, וגם הדור הבא, שזה הילדים שלנו, הם גם על הכיסא הזה. הם גם על הכיסא המוזר הזה, שהם לגמרי. לא בדיוק אמריקאים עד הסוף, והם לא בדיוק ישראלים עד הסוף, הם איפשהו באמצע, ואני יכולה ותראי, להגיד... זה פותח אותם לעולם, כישורים חברתיים, דברים שהם יוצאים גם מאזור הנוחות שלהם בגיל מאוד מאוד צעיר. אז יש ואני לזה יכולה המון להגיד לך המון גם יתרונות. נכון, לגמרי, חד משמעית, וגם המקום שהקנאות שלי בדבר הזה, היא גם נובעת מהגעגוע. זה געגוע שהוא... כל הזמן יש לי השתוקקות לבית. כל לגמרי. הזמן לבית, אז אני כל הזמן מנסה לייצר את הבית הזה, בזה שאני עובדת עם הקהילה, אני מנחה את ימי העצמאות אצלנו, אוקיי? אני מדברת על וואו, 3,000, 4,000 איש, כאילו, אני עומדת על הבמות שלהם, מדהים. הקהילתיות, הישראליות, וספציפית הישראליות, כי יש גם יהודים אמריקאים, אני מדברת על הישראליות, זה משהו שאני כל הזמן, אני מרגישה שהופרדנו בלידתנו קצת, למרות שעזבתי וואו, בגיל מדהים. מבוגר,
וכל הזמן יש לי לונגינג, יש לי כמיהה לחזור ולהתחבר אליו, כל הזמן לחזור ולהתחבר אליו, והחיבור היא גם דרך הילדים, היא גם זה שאני לגמרי. רואה שהילדים שלי מאוד מחוברים לישראליות, זה איפשהו גם נותן לי שקט לגמרי. שם. בואי נדבר על נושא שאני חוקרת אותו, שהוא מאוד מעניין אותי ברילוקיישן, זה הרגשות אשמה. איזה מוכר מהם? לך? אה? מה פתאום? איזה מהנושאים היא מניפה? ואיזה את בוחרת? ספרי לי, מה הרגשות אשמה שאת חווה? אני יכולה להגיד לך את זה, אצלי זה המרחק מהמשפחה, שההורים מזדקנים, שיש קושי קטן של הילד, מה עשיתי לו? למה הייתי צריכה להעביר אותו בגיל, אצלי הם עברו בגיל 8 ו-13, זה מאוד מאוד ככה על התפר, רגיש, פתאום רגיש. הישראליות לבוא למקום, את יודעת, עוד בולגריה, שזה מקום ששפה אחרת, תרבות שונה לחלוטין, כאילו, אז זה אצלי משהו שאני חוקרת, וזה בא לי ממקום שכאילו התחילו לשאול אותי, מקום שאני מאוד מאוד יודעת ועושה כל החיים וקרייריסטית, במקום שרגע לקחתי לי הפסקה, התחילה שאלה כזאת לדקדק כל הזמן, מה את עושה כל היום? ושם התחילו, ספרי לי איך זה אצלך. מעניין אותה בשנייה, האמא, מה את עושה כל היום? זה משהו שאת נשאלת או שזה הקול הפנימי שלך ששואל לא, אותך? לא, שואלים אותי, בהתחלה שואלים אותי מה את עושה כל היום, זה היה באמת הכל הפנימי שלי, באמת, מה אני עושה? ופתאום כשאת אומרת, רגע, אז רגע, השנה הראשונה אני רוצה להיות בשביל הילדים, שיהיה עוגן, שיהיה בית והכל, ואז רגע, אז אני עובדת ולא, ואני מטיילת, ופתאום 7 לאוקטובר, וכאילו, לי כאן בסדר פחות או יותר, המדינה שלי מדממת, זאת אומרת, יש פה המון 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 דברים שכאילו, שאת יודעת, זה קולות פנימיים לחלוטין, אבל הם גם משתקפים מבחוץ, ופתאום החברויות שהיו לך, הם את מסננת מידע, לא נעים לך, כאילו, לא נעים לך שפה יחסית בסדר. משעמם זה מוכר אצלך. לך? סליחה, כן, משעמם אצלך, זה הכל מתנהל כרגיל. כן, מוכר לי מאוד, אני יכולה להגיד לך שיותר חוויתי את זה בתחילת הדרך שלי של רגע מה אני אעבוד ואיך אני אעבוד ומי יקבל אותי לעבודה ומאיפה אני אביא את האנגלית האמריקאית הזו ומה אני אלמד פובליק ספיקינג את האמריקאים אני עכשיו אעבוד כאילו לא הסתדר לי וגם אני ממש זוכרת משפט שבעלי אמר לי בתחילת הדרך שמאוד הלחיץ אותי זה נשמע כאילו משפט נורא פשוט שהוא אמר אני צריך שאת תעבדי זאת אומרת היה את כאילו, המקום יש פה צורך. אוקיי, וואו. אני זה שם זוכרת עלייך מאוד המון אחריות. זה מלא מלא אחריות והבנתי אותו, עברנו ממקום מאוד מאוד זול באסיה לאחד כן, המקומות הכי יקרים בעולם, פתאום זה שינוי, לגמרי. לעבור לסיליקון ואלי בלי עבודה, עברנו בלי עבודה, שנינו, וואו. אז זה היה מהר מאוד לשמחתי הוא מצא עבודה ואני זוכרת שאמרתי אני רק רוצה למצוא משהו שאני אהיה בו פרקטית, רק טיפה להתחיל להשתפשף ועברתי שדים, אני חושבת שזה משהו שחשוב להגיד שדים של חוסר ביטחון עצמי, אבל בגלל המצפון הזה שדיברת עליו, מה, אני אהיה פה ואני לא אעבוד, אני אהיה פה ואני לא אעשה כלום, אני לא גם מועילה. רוצה לעשות. כן, אני גם רוצה להביא כסף הביתה, פרנסה, ובאמת, אז זה דבר אחד שמאוד מאוד הציק לי, אני זוכרת שזה היה עבודה, עם הילדים, בגלל שהם נולדו, שזו הסביבה שלהם, אז זה אז פחות. אצלי זה יותר דווקא אם אני אוציא אותם ואחזיר לישראל יתחיל לי המצפון, זה יותר שם. אני ואיך יכולה המשפחה להגיד, בארץ? אז זהו, אז אני יכולה להגיד לך שכשהתחילה המלחמה אני הייתי בברייקדאון רציני, כל הזמן אמרתי שאני רוצה לחזור לארץ, לשבת בממ"ד, מה שנקרא אשמת השורד, יש דבר כזה. ממש. אה, הזדהות. ממש אני אומרת איך אני יושבת בסביבה בשגרה שכולם אומרים לי היי בבית ספר והי את יודעת מביאה את הילדים ואיזה חי את היי החלום. איזה היי אני בחלום בלהות מה נסגר ומאוד רציתי לנסוע לארץ ואני יכולה להגיד לך שלפני כמה שבועות נסעתי לישראל כי הרגשתי כתבתי על זה פוסט שכאילו יש לי חוט דיג מתוח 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 ביני לבין ישראל והוא לא נותן לי מרגוע ונסעתי לישראל, התנדבתי בתל השומר עם חיילים וואו. שאיבדו גפיים ושהיו בשיקום נאורולוגי והבאתי להם תרומות מהקהילה המדהימה שלי תוך שעה וחצי, אני אומרת לך וואו. יצאתי וואו. מהמם. מזוודה מפוצצת באיירפודס כי זה מה שאמרו לי שצריך, באמת וואו. קהילה מדהימה, מדהים. הגעתי, התנדבתי שם, הייתי וזה משהו שנתן לי קצת שקט, שהרגיע, רציתי להיות בקו הראשון, מה שנקרא של העזרה. אז יש מצפון, אבל אני חושבת שמה שחשוב לזכור זה
כל הזמן אנחנו עושות את הכי טוב שאנחנו יודעות לאותו רגע. לגמרי, מהמם, טוב שאת נוגעת בזה, זה כל כך חשוב. חמלה, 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 חמלה. איפה שלא נהיה, נשלם מחיר של משהו. איפה שלא לגמרי. נהיה, נרגיש שנפסיד משהו. זהו. אז קיבלנו את ההחלטה, לעולם זה לא ירגיש מושלם ושלם, אבל זה יכול להרגיש טוב. זה יכול, אז איך שאני פתרתי עם ההורים, זה שאני מגיעה יותר פשוט. או מטיסה את אחד ההורים לפה. את עוזרת, אז זה לאו דווקא עכשיו להעביר את כל המשפחה חזרה, זה אולי לעשות יותר טיסות לישראל פשוט. יש דרכים שאפשר למצוא, או עם הילדים, איך אני מזיזה אותם. מצד שני, תחשבי, את נותנת להם שפות נוספות, מדהים, פתחת לגמרי. אותם לעולם. אני חושבת על הילדים שלי שמגלפים עכשיו קוקונטים, קוקוסים. איפה אתם מקבלים חוויה כזאת ללמוד לקלף קוקוסים וכל היום להיות בחול עכשיו ובים? לגמרי. אנחנו נותנים להם תיזהרי, הם דברים עשויים מדהימים. לא לרצות לחזור אני יודעת, לארצות הברית. אני יודעת. אז אנחנו נותנים למשפחה חוויה מדהימה, ותמיד אפשר לחזור. אני חושבת שחשוב לזכור את זה, גם אם הגעתם נכון. להחלטה, ניתן איזה 3 שנים או משהו, בוא נגיד שאחרי שנה, קשה ולא טוב, קחו את עצמכם, תחזרו. זאת אומרת, שום דבר כמעט הוא לא בלתי הפיך. נכון, ככה אני מסכימה רואה את איתך. זה. וואי, אפילו בחירות ניתן, של אני בית של שומעת פה כנראה. המון אומץ ותעוזה, ו... ואני חושבת מה שזיהיתי בשיחה שלנו כאן, זה, את מאוד מאוד אמיתית, ואת מאוד מחוברת לרגשות שלך, את לא מדחיקה אותם. רוב האנשים, את יודעת, שמשהו שהוא לא טוב, אז אני רצה לצפות במשהו, אני מפגשת עם חברה, אני ממלאה את הריקנות הזאת באיזה משהו שלא בהכרח באמת הוא אשליה. ואני כן. שומעת כאן אצלך אישה חזקה, אישה שיודעת ומחוברת לרגשות שלה, וזה המון השראה, אז תודה. תודה. מיטל, מדהים, אני רוצה להגיד לך שגם אני בורחת. גם אני כולנו, בורחת אבל בנטפליקס, יודעים גם אני לחזור. בורחת, אני קוראת לזה מוד צימוקי, אני הרבה פעמים במוד לווייתי, שאני לוויה חזקה, לוקחת ספייס, עומדת על במות, הכל טוב ויפה, יש לי מוד של צימוק, שאני מרגישה קטנה ולא יכולה ולא מספיק יפה ולא מספיק חכמה ולא בא לי לקחת אחריות ובא לי להתכסות מתחת לשמיכה, ואני חושבת שיש את זה גם למי שגרה בישראל, עוד לפני שעשתה, או אם לגמרי. בכלל רילוקיישן, בסוף אנחנו לוקחות את עצמנו. אבל מה הגדולה שאתה חווה את הדבר הזה? מה הגדולה? בואי תסכמי לנו ככה לקראת סיום. מה עוזר לך בסוף היום לגייס את המוטיבציה הזאת ולצאת מהמיטה ולעשות ולא לשקוע שם? אני חושבת שזה המוטיבציה, לכולנו יש כמובן, זה, אומרים לי, במיוחד שאת המון שנים, בסופו של יום אנחנו חוות קשיים, אבל אנחנו חוות גם דברים טובים, אבל זה up and down, זה כמו ספירלה כזאת, אז בימים שאת מאוד, כמו שאת אומרת, שקועה ואין לך מוטיבציה, מה עוזר לך לגייס שם? תסכמי לנו את זה ככה. אז אחד, הציפיות שלי הם שיהיו ימים פחות טובים, קודם כל, וזה חלק מהתמונה. אין עכשיו אני עוברת, הנה כמו פה, אני עוברת לתאילנד עכשיו בחודשיים, יהיה רק מדהים והגילי נוצות בים וקוקוס. לא. יש ימים שהם קשים, כי אני גם צריכה לייצר לי חברויות עכשיו, ואני צריכה מסגרות לילדים, ואני צריכה דברים. אז קחו בחשבון שימים שמרגישים על תדר נמוך, זה חלק מהחבילה הזאת. לא לשכוח, אז קודם כל, אני לא נלחמת במציאות הזאת. אני מסכימה לה. כי ברגע שנלחמתי במציאות שיש לי ימים פחות טובים, אני סובלת. אז זה בסדר להרגיש כאב, אבל לא חייב להרגיש סבל. זה ההבדל, אחד. דבר השני, אני מודה על כל הדברים הטובים שיש לי, אני מסתכלת מסביב, ואני רואה מה כן עובד, ואני מתחילה ממש למנות אותם. אז יש לי את עצמי ויש לי בריאות, ויש לנו אוטו עכשיו לנסוע ולראות, ואתמול היינו בנחלים, ובלה בלה בלה, ומצאנו צופים בעברית, והילדים מתרגלים עברית, איזה מגניב. ועל זה, אחרי ההודעה, שהתדר שלי קצת עלה, אני אומרת מה עוד אפשרי. אני לא שואלת את זה זה מתוך חשוב, החוסר. אני זה לא אלה שואלת מתוך ההזדמנויות. החוסר. מה על זה שיש לי עכשיו? לא מה עוד חסר לי, מה עוד אפשרי שיהיה לי? ברגע שהתכווננתי על מה עוד אפשרי, עכשיו להרגיש בטוח לקבל אותו. וכך התחלנו את השיחה. איך אני מרגישה בטוח להיות בסיטואציות שלא נוחות לי, אבל יכולות להוביל אותי למציאות רצויה. על מה שאת שמה את הפוקוס, זה מה שיגדל לנו בחיים. אנשים צריכים להבין את זה. אני אשים פוקוס על דבר טוב, יהיה לי טוב. אני אשים פוקוס על דבר רע, יהיה לי רע. לא יעזור, זה חוקי הטבע. אז אני מודה לליטל, היה שיחה מרתקת, מהממת. הכרתי בחורה מהממת עם המון, שנותנת השראה, המון כוח, המון אומץ, ואני באמת מודה על הפלטפורמה הזאת, על השרשרת רילוקיישן,
ומצפה לשמוע סיפורים של אחרים. אז נתראה, נשתמע. אוי, נתראה כמו ליטל, תודה. אחרונה. תודה רבה.